שלום, הגעתם ל-cyberplace.org, האונליין קורס הטוב ביותר המותאם לסטודנטים למדעי המחשב והנדסת תוכנה ולתלמידי תיכון המגבירים תחום זה בבתי הספר. האתר מאפשר לכם בעברית ובאנגלית ללמוד באופן עצמאי ובקצב שלכם 4 מקצועות מרתקים: Network Communications, תקשורת מחשבים, Cyber Security Programming, תכנות מתקדם בפייתון, Operating Systems, מערכות הפעלה, ו-Network Web Attacks, התקפות רשת, וכל זאת ב4 ערוצי לימוד מרתקים: Textbooks, Video Presentations, Code Challenges ותרגילים טורים. אתם מוזמנים להירשם לאתר, לבחור את תחום הלימוד המתאים לכם ואת שיטת הלימוד המתאימה לכם במיוחד, ולהתחיל ליהנות. בהצלחה.